יש מדרש חלק מהמדרש ידוע. המקור של המדרש זה מדרש רבה מגילת איכה פרק א', וגם מובא בירושלמי במסכת ברכות פרק שני. המדרש שם מספר סיפור. מעשה ביהודי אחד שהיה חורש עם השור בשדה, ולפתע השור גאה, השמיע קולות. עבר שם ערבי אחד ואמר ליהודי, תתיר את המחרשה, עכשיו בית המקדש שלכם נשרף. והיהודי לא ידע מזה. עבר שם ערבי שאמר לו את זה. אז הוא התחיל להתיר, אז השור עוד פעם צעק, גאה. אז הוא אמר לו, אתה יכול להמשיך לחרוש. הערבי אמר ליהודי, אתה יכול להמשיך לחרוש, עכשיו המשיח שלכם נולד. באותו יום שבית המקדש נחרב, באותו יום נולד המשיח. שאל אותו היהודי את הערבי, איפה זה קרה, איפה הוא נולד? הוא אמר לו, בבית לחם, באזור בית לחם. אמר לו את השם של המקום. אמר לו, ואיך קוראים לו? אמר לו, מנחם, ושם אביו חזקיהו. נולד תינוק, עכשיו נולד תינוק שקוראים לו מנחם בן חזקיהו. לכאורה יש פה קושייה גדולה. אם הערבי הזה אמר ליהודי, עכשיו נולד תינוק והשם שלו מנחם בן חזקיהו, הרי עוד לא הייתה הברית, מאיפה אתה יודע איך קוראים לו? זה טוב, זה שהוא יכול גם להגיד את כל הדברים האלה, זה כבר ברור שזה לא דבר כפשוטו. עצם העובדה שהוא יכול להגיד את זה. ואז מה עשה אותו יהודי? מכר את השור ואת את המחרשה וקנה בגדים של תינוקות. אז היה מאוד מצוי, היום יש חנויות, אבל בזמנים ההם היה מאוד מצוי רוכלים. היה הולך עם איזושהי עגלה וצועק ברחובות בגדים של תינוקות. לקח את הבגדים של התינוקות והלך לאותו מקום איפה שנולד התינוק, והתחיל להכריז ברחובות מחירה של בגדים של תינוקות, בגדים של תינוקות. כל האימהות שיש להם תינוקות באו לקנות ממנו, והוא התחיל למכור להם בגדים של תינוקות. ואז הוא שמע את הנשים אומרות, צועקות לזה אישה שעמדה מרחוק, אמא של מנחם, למה את לא באה לקנות בגדים? יש פה בגדים לתינוקות. אז היא התקרבה, אז הוא אמר לה, את לא רוצה בגדים לזה, לתינוק שלך? אז היא אמרה לו, לא, אני לא רוצה לקנות לו שום דבר. הוא אמר לה, למה? היא אמרה לו, בוודאי מזלו רע. אמר לה, למה מזלו רע? היא אומרת, הוא נולד בדיוק ששרפו את בית המקדש, אז הוא נולד במזלו רע. אז אמר לה, אותו יהודי, לאמא של מנחם, אז הוא אמר לה, אם כשם שהוא נולד בשעה שנשרף בית המקדש, כך גם הוא יזכה לראות את בניין בית המקדש. אז זה קצת ניחם אותה, והיא אמרה לו, טוב, אבל אין לי כסף. הוא אמר לה, בסדר, תקחי בגדים, אני אבוא עוד כמה, שבועיים, שלושה, אני אבוא לפה, ותשלמי לי. אז היא הסכימה ולקחה בגדים. חזר אליה באמת אחרי שבועיים, שלושה, והיא אמרה לו, אמרתי לך שמזל לא רע? אז הוא אמר, מה קרה? היא אמרה לו, באה רוח שערה ולקחה אותו והוא איננו. הקדוש ברוך הוא נתן והקדוש ברוך הוא כבר לקח בזמן הזה. אז זה המדרש, וגם זה, כמו שאמרנו, זה מובא במדרש רבה מגילת איכה. המקור שתמיד אומרים שמשיח נולד בתשעה באב, זה המקור בעצם של הדבר. וקצת ודאי שחזל שסיפרו לנו את הסיפור הזה, קודם כל בפשטות זה ככה היה כפשוטו הסיפור, אבל בוודאי שיש לזה משמעויות מאוד עמוקות לנקודה הזאת שמשיח צריך להיוולד בתשעה באב. שואלים את השאלה, האם זה אומר היום שמי שיגאל את עם ישראל, האם בהכרח הוא נולד בתשעה באב? זה לא בהכרח שהוא נולד בתשעה באב, אלא הכוונה שכל תשעה באב יש גילוי חדש של אורו של משיח בעולם. נולד, מה שכתוב, שמשיח נולד בתשעה באב, הכוונה, אורו של משיח נולד בעולם בתשעה באב. מכאן אנחנו רואים כמה גדול היום הזה בפנימיות שלו.
הבני שכר שואל שאלה, אחד מגדולי הצדיקים לפני קרוב ל-200 שנה, הבני שכר שואל שאלה. הוא אומר שכאשר נשמה כזאת גבוהה באה לעולם, צריך שיהיה בעולמות הרוחניים העליונים עלייה רוחנית מאוד גדולה כדי שיוולד בעולם שלנו נשמה כזאת גבוהה. זה הנשמה שמחכים לה כבר 5783 שנה, מחכים לה לנשמה הזאת. חייב להיות איזושהי בחינה מאוד גבוהה בעולמות הרוחניים כדי שהמשיח יוכל להיוולד בתשעה באב. אז הוא אומר לכאורה, מה העניין של תשעה באב שהוא מוכן ומסוגל להביא את נשמת משיח לעולם? אז מספר הבני שכר כותב, ואת השאלה הזאת שאלו את המגיד ממזריץ'. המגיד ממזריץ' היה ממשיך החסידות אחרי הבעל שם טוב. הוא היה גדול תלמידי הבעל שם טוב, הוא המשיך את החסידות אחרי הבעל שם טוב. בזמנו עוד לא היה חסידויות שונות, אלא היה חסידות אחת. הבעל שם טוב, המגיד, אחר כך זה התחיל להתפצל. מהמגיד ואילך זה התחיל להתפצל. רק להבין מי זה היה המגיד, פחות ידוע, נראה מי היו התלמידים של המגיד. מזה נבין מי זה היה המגיד. אז התלמידים של המגיד היה רב לוי יצחק מברדיצ'ב, בעל התניא, נועם אלימלך, רבי זושה, פרי הארץ, הם היו תלמידי המגיד. שכל החסידיות התחילו להתפצל אחרי תקופת המגיד. אז שאלו את המגיד, איך יכול להיות שבתשעה באב, למה זה יום מסוגל כל כך להולדת המשיח? אז אמר להם, זה כתוב במפורש בגמרא, במסכת יבמות. אמרו לו, איפה זה כתוב בגמרא? אמר, חייב אדם לפקוד את אשתו בצאתו לדרך. מה הכוונה של הדברים? בצורה פשוטה, כשאדם יוצא מחוץ לביתו לתקופה, לא לכמה שעות, היום זה גם אולי לכמה שעות, אבל פעם זה היה לתקופה. אז אדם צריך להאיר פנים, לחבב, לגלות אהבה לפני שהוא יוצא לדרך. אז זה מה שכתוב בגמרא. אז המגיד אמר, בגמרא הזאת כתוב למה נולד משיח בתשעה באב. אז הבני שכר שואל, מה הקשר לכאורה? מה הקשר זה שמשיח נולד בתשעה באב לזה שאדם צריך לפקוד? אז הוא אומר שמעלה יסוד מאוד גדול. הבני שכר אומר יסוד מאוד גדול. הוא אומר, כאשר שני בני אדם, שני חברים, או בעל ואישה, או הורים עם ילדים, חיים בשגרת החיים שלהם ביחד. הם אוהבים אחד את השני, אבל הם לא מרגישים כל כך את התוקף של האהבה. למה? למה הם לא מרגישים? כי הם שגרת החיים, אז הם חיים ביחד. אז הם לא מרגישים עכשיו תוקף. מתי מתעורר תוקף האהבה? מתי מתעורר תוקף האהבה? כאשר הם יודעים שהם הולכים להיפרד לתקופה משמעותית, חצי שנה, שנה, אז ברגע של הפרידה מתעורר האהבה בתוקף. האהבה שביום יום היא שגרתית, רגילה, הטבע של בני אדם שהיא מתעוררת בתוקף בשעה שהולכים להיפרד לתקופה ארוכה. שני בני אדם אומר הבני שכר, זה היסוד שחייב אדם לשמח, לרצות, לפייס את אשתו כשהוא יוצא לדרך ארוכה. זה הדרך. אומר הבני שכר דבר נפלא, אומר, בשעה שנחרב בית המקדש, הקדוש ברוך הוא נסע מאיתנו. היה, בזמן בית המקדש, היה גילוי פנים בפנים. היה קרבה גדולה מאוד לקדוש ברוך הוא. כשנחרב בית המקדש, אנחנו כבר 1955 שנה. השבוע, 1955 שנה מהחורבן. וכבר קרוב ל-2000 שנה של ריחוק וגלות. ולכן התגלה ביום כביכול בזמן שנשא בית המקדש, הקדוש ברוך הוא התרחק מאיתנו, נסע מאיתנו. ועל כן ביום הנסיעה התגלה תוקף האהבה שבין עם ישראל לקדוש ברוך הוא בבחינה כל כך גבוהה, שכל הגילויים, כולל גילוי נשמת משיח בעולם, זה ביום הזה, בתוקף האהבה. אומר הבני שכר, יש מדרש, גמרא ומדרש, שכתוב שבחורבן בית המקדש הראשון גם היה בתשעה באב, ועם הבבלים שהחריבו את בית המקדש היו גם המואבים. המואבים זה עם שיש לנו איתו סיפור עתיק יומין עם המואבים. הם מאוד שונאי ישראל וגם מאוד עזים.
כשנחרב בית המקדש, הם אלה שנכנסו לקודש הקודשים והוציאו את הקרובים, זה היה הקרובים, זה היה מעין פסלים, אבל עם חיות ורוחניות מאוד גבוהה, היה בקרובים, שמה שראו, כביכול הם היו עשויים מזהב, אבל הם היו זזים, היו רואים תנועה בקרובים. אז החזל אומרים, בשעה שישראל עושים רצונו של מקום, הקרובים היו מסתכלים זה על זה. בשעה שאין ישראל עושים רצונו של מקום, הקרובים היו מזיזים את הראש, לא מסתכלים אחד על השני. זאת אומרת, שבשעה שהקרובים מסתכלים, זה עת רצון מאוד גדולה. זה עת רצון גדולה מאוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, כמו שהחזל אומרים. אומר המדרש, שעה שהמואבים, הם באותו יום ששרפו את בית המקדש, הם נכנסו לקודש הקודשים והוציאו את הקרובים החוצה. איך הם ראו את הקרובים, באיזה מצב הם מצאו אותם? מחובקים. הפעם היחידה בהיסטוריה שהקרובים חיבקו זה את זה, היה בחורבן בית המקדש. אומר אבני שכר, מכאן אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול. בשעה שיש חורבן, באותו רגע הקדוש ברוך הוא מחבק אותנו. זה צריך לדעת כלל. מוסיף על היסוד הזה, זה אבני שכר כותב. אומר הזה רבי נתן בליקוטי הלכות, שמכאן, נגדים רק נגיד, שאחד היסודות הכי גדולים של רבנו ושל רבי נתן, היה להוריד את כל מדרשי חז"ל, את כל התורה, כולל המדרשים, כל התורה, בעצם הלכה למעשה אצל כל אחד מאיתנו. זה היה ליקוטי הלכות, זה עבודה גדולה להראות שהתורה זה לא חוכמה, זה לא רק חוכמה בעולמות רוחניים או בעניין כללי, אלא למעשה כל דבר בתורה קורה באדם עצמו. זה הכל קורה בתוכנו. על היסוד הזה רבי נתן כותב שבשעה שאדם עובר איזושהי בחינה של חורבן פרטי שלו. עכשיו, מה זה חורבן פרטי? זה יכול להיות בהרבה בחינות. יש גם כל מיני בחינות בדבר הזה. אבל אדם עכשיו מרגיש צמצום, הסתרת פנים, הוא לא יודע, יש ימים שאדם לא יודע איפה צד ימין ואיפה צד שמאל. לפחות, לכן צריך לזכור את הכלל, השעון שמים אותו על יד שמאל. אז לזכור, שאדם כבר לא יודע איפה ימין ושמאל, אז שיסתכל איפה השעון, לפי זה הוא ייזכר. גם כל דבר נופל למטה. למה חשוב לזכור את זה? כי לפעמים אפילו אדם לא יודע איפה למעלה ואיפה למטה. אז שיזרוק איזה חפץ ויראה לאיזה כיוון הוא נופל, אז שידע פה זה למטה. למעלה זה הצד המנוגד. עובר אלינו הבחינות הזאת. הבחינות האלה, ברור השם, בפרט בתקופה שלנו. אז אומר רבי נתן, שאדם יזכור כל הסתרה, כל צמצום, כל בחינה של חורבן שאדם עובר, מה התכלית של זה? מה המטרה של הדבר הזה? עכשיו זה כדי לגלות מציאות חדשה לגמרי. זאת אומרת, אי אפשר לגלות מציאות חדשה לגמרי עד שלא, קודם לכן, עוברים בחינה של חורבן. המהר"ל מפראג, בדרך דומה, קצת שונה, מסביר את המדרש הזה, והמהר"ל מפראג אומר שכדי לגלות את משיח בעולם, את אורו של משיח ואת המשיח בעולם, היה חייב להיחרב בית המקדש. למה? כי כל חורבן הוא בעצם דרך וסיבה לגלות עולם חדש. ואי אפשר לגלות מציאות חדשה עד שלא יהיה חורבן. זה למעשה הפירוש של המדרש, של מדרש רבה בבראשית. מה הקדוש ברוך הוא עושה? בורא עולמות ומחריבן. ושואלים, אחרי שהוא מחריב את העולמות, מה הוא עושה? בורא אותם מחדש. יותר טוב ממה שהיה קודם. זאת אומרת, זה בעצם מהלך בסדר תיקון הבריאה. אז קודם כל, ההלכה למעשה, תמיד צריך לזכור את הנקודה הזאת, שהרבה פעמים שעובר הסתרה, צמצום, ירידה, קושי, חושך, מה האדם מרגיש בזמן הזה? זאת אומרת, יותר נכון, בתוכנו יש מוח ימני ומוח שמאלי. יש מוח גם שלישי, הוא מיישב את שתי המוחות האלה. המוח הימני בדרך כלל יושב שם הצדיק. במוח השמאלי בדרך כלל יושב הסמך מם. לכן אנחנו שומעים תורה, כל הזמן אנחנו שומעים תורה, פעם מהצדיק, פעם מהסמך מם. קשה לנו לברר
את מתי זה משם, מתי זה משם. זה בירור לא, בירור לא פשוט הדבר הזה. ברגע שאדם עובר חורבן, צמצום, הסתרת פנים, ירידה רוחנית, באותו רגע זה עת רצון לקבל תורה מסמך מהם. הוא מאוד אוהב להגיד לנו תורה בזמן שאנחנו באיזה צמצום או בירידה רוחנית. מה התורה שהוא משמיע לנו בזה? למעשה, זה כמה חלקים יש בתורה הזאת, חלק ראשון, חלק שני. דבר ראשון, הגעת למצב שממנו אין מוצא. אין תקווה בכלל לפתור את הבעיה הזאת. זה דבר ראשון. כבר האדם שומע, מה אני, במציאות שאין תקווה, הוא כבר הוא מרגיש חול, נחלש. אבל הוא מתחזק. רבנו אמר שאין שום יוש בעולם כלל. אז הוא מתחזק שאין שום יוש בעולם כלל. אז מגיע לפרק שני של התורה, החלק השני של התורה, של הסמך מהם. החלק השני, שהסמך מהם על האדם, תדע לך, קודם כל זה מציאות שאי אפשר לפתור אותה. אין איזה פתרון וזהו, זה הסוף. עכשיו, החלק השני זה, ואתה השם בזה שהגעת לפה. וזה, החלק השני הרבה יותר קשה מהחלק הראשון. על החלק הראשון, אדם עוד יכול להתחזק ולהגיד איזשהו יוש בעולם כלל. אבל ברגע שהיצר בא ואומר לאדם, תדע לך, אתה השם, אתה השם בכל זה, מה קורה באותו רגע? האדם מרגיש את החלישות דעת הכי גדולה, למעשה, באותו רגע, האדם יכול חלילה לאבד את כל הכוחות שלו. לכן, שכל הרגשות האלה, של התחושות האלה מתעוררות, ברגע שהן מתעוררות כל התחושות האלה, ישר לדעת, אני לא מקשיב עכשיו לשום תורה. אתה לא יכול לדעת מי אומר לך עכשיו את העצה ואת התורה. זה הצדיק, זה סמך מהם. אז בסדר, אז אני לא מקשיב לשום דבר. אני לא מאמין לעצמי באותו רגע. אז מה כן לעשות בזמן הזה? רק לדעת, צעקה או צעקת הלב, בורא עולם, תציל אותי, כי אני מרגיש שאני הולך לאיבוד פה. תציל אותי עכשיו מהמציאות שבה אני נמצא. זאת אומרת, יש מצב שאדם לא יאמין למחשבותיו. כי המחשבות שלו כרגע בוודאי יטעו אותו. אז אם המחשבות שלי יטעו אותי, אז מה אני אעשה? אז אומר בנו, עכשיו, ברגע הזה, לך תצעק לקדוש ברוך הוא. המרגלים הם חזרו בחטא באב. למעשה, עכשיו, עכשיו אנחנו בחטא באב. ביום הזה חזרו המרגלים. אמנם זה היה יותר מאוחר, זה היה בצהריים או לקראת אחר הצהריים חזרו המרגלים, אבל ביום הזה המרגלים חזרו מ-40 יום לתור את הארץ. שהם באו, אמרו ארץ טובה, אפס, כי אז העם היושב במבצרים, אנחנו לא יכולים להתמודד איתו. אז עם ישראל נכנס לבלבול מאוד מאוד גדול בדבר הזה. אז כלב בן יפונה, שהוא זכה לברר את נקודת האמת, מה הוא אמר לעם ישראל? כתוב בפרשה, בפרשת שלח לך. ויעס כלב את העם אל משה, ושואלים את השאלה, מה הכוונה, מה זה המשמעות של המילה ויעס? ויעס כלב. אז למעשה המילה ויעס זה השתיק אותם. השתיק את עם ישראל. עס מלפני השם כל הארץ. כל הארץ שוקטת לפני השם. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הרמח"ל כותב בספר שנקרא אוצרות הרמח"ל, אז הרמח"ל כותב שמה כלב אמר לעם ישראל? כלב אמר לעם ישראל, אמר להם, תדעו לכם, אתם עכשיו נמצאים בסערת רגשות. אתם מרגישים את הבלבול הכי גדול בעולם. מה העצה? לכו עכשיו למדבר, הם היו במדבר. לכו עכשיו למדבר, בפשטות, גם פחות או יותר יודעים את המיקום שלהם. זה איפשהו קצת דרומה ממצפה רמון, באזור המכתשים. זה היה, זה קדש ברנע, זה אזור המכתשים. אפשר לעשות שם התבודדות במקומות האלה. אז הוא אמר להם, כל יום אנחנו עושים שעה התבודדות. היום בוא נקבל על עצמנו שעתיים התבודדות. לכו, תצעקו לשם שיציל אתכם עכשיו, כי היצר יכול לתת פה הטעיה מאוד גדולה. לכו תצעקו לשם. מה הייתה הבעיה? מרוב הסערת רגשות,
עם ישראל לא קיבל את העצה של כלב בן יפונה, קיבלו את דברי המרגלים, כמדומני שהזכרנו את זה בשבוע שעבר, נכנסו לרגש, שערת רגשות מאוד גדולה, לא יכלו לברר את נקודת האמת. לא, אבל אם הם היו הולכים, לעשות את ההתבודדות, היו צועקים לשם, השם, תגלה לי את נקודת האמת, תגלה לי מה אני צריך לעשות בזמן הזה, אז היו מקבלים משמיים את העצה האמיתית. כי כשאדם, בזמן הבלבול, אדם צועק לשם, אורני השם דרכך הלך במיתך, משמיים נותנים לו את העצה האמיתית. ומה העצה האמיתית? מה אתה רואה? חושך, הסתרה, אתה לא יודע עכשיו שום דבר, איפה צד ימין, איפה צד שמאל? המשמיים יגלו לאדם, עכשיו זה עכשיו, רוחו ואורו של משיח נולדים לך עכשיו. ברגע זה עכשיו נולד אורו של משיח. אז זה תמיד צריך לזכור, כי עכשיו בכלל עובר אלינו הרבה. עובר עכשיו הרבה שערת רגשות. כל העולם עכשיו בשערת רגשות. זה צריך לדעת שכל העולם יצא בשערת רגשות. הסיבה לזה, אתמול זה, נסעתי בירושלים, פתאום ראיתי, מה שאני ראיתי, זה רק היה קטע, ראיתי עשרות אלפים אנשים עומדים עם דגלים וצועקים וסוערים. עכשיו, אני לא ידעתי, הבנתי שזה איזושהי הפגנה, עכשיו, בכלל לא ידעתי אם זה ימין או שמאל, הם בעד הממשלה, הם נגד הממשלה. אז ניסיתי להתבונן, תוך כדי זה, להבין מה הם רוצים. אז ראיתי, מה זה ההפגנות האלה? מאוד סוערות, ברוחם. קודם כל, תדעו לכם, גם הימין צודק וגם השמאל צודק. כי באמת, הם לא נלחמים אחד עם השני. הם באמת בפנימיות, הם אומרים אותו דבר. מה הם אומרים? הם אומרים, בורא עולם, למה אתה לא מתגלה? אנחנו כבר לא יכולים לחכות יותר. זה הצעקה הפנימית של כל ההפגנות, זה בעצם צעקה לקדוש ברוך הוא, תיגל אותנו, זהו, כבר אין לנו כוח יותר. אנחנו מבקשים את הגאולה. רק מה, הם קצת התבלבלו בצורה שהם מנסחים את הדברים. הם מקשרים את זה לבית המשפט. מה זה קשור לבית המשפט? מה שעובר היום על עם ישראל? מה, יש לנו איזה, אנחנו תולים איזה תקווה בבית המשפט? יכול להיות, מי שיהודי, אני לא יודע לברר מי יהודי ומי לא, אבל מי שיהודי הוא תינוק שנשבע, מסכנים, אמרו להם כל החיים אמרו להם, אתם חייבים לחיות בעולם של שקר ודמיון. אז מה אתה רוצה שהם לא יחיו בעולם של שקר ודמיון? זה מה שהם מבינים, הם לא מבינים דבר אחר. אבל זה, הצעקה תמיד צריכה להיות לגלות את נקודת האמת. יש פרשת לך לך, כתוב שמה, מסופר על מלחמת ארבעת המלכים עם חמשת המלכים. ארבעת המלכים, כדר לעומר, המרפל, תדעל, מלך הגויים, הם באו בעצם מאיזה אזור? זה גויים, שינער, המרפל מלך שינער, מאיפה הם באו בעצם? הם באו מאזור פרס ועיראק. עכשיו, הם היו מלכים גדולים ועצומים מאוד, המלכים האלה, כל ארבעת המלכים. הם באו לכן כנגד חמישה מלכים, שאיפה היו החמישה מלכים? מה? בישראל, כן, באזור ים המלח. עכשיו, כל החמישה מלכים האלה, היום לא היינו קוראים להם מלכים. היום מה, איזה תואר הם היו מקבלים? לכל היותר יושב ראש מועצה אזורית. כי הם היו מאוד קטנים. זה היה בעצם נסיכויות מאוד קטנות, המלכים האלה. אבל הם באו, עכשיו, בגלל שלא העלו להם מיסים, אחרי 12 שנה לא העלו להם מיסים, לא באו המלכים. בשנה ה-13 שלא העלו להם מיסים, הם באו מדדנו את זה, זה בערך 2,000 קילומטר. 40 קילומטר הביאו צבא שלם, כדי שחמישה מלכים פה ישלמו להם מיסים. שהם היו גדולים ועשירים, זה היו מעצמות ארבעת המלכים. אז לכאורה, גם בפשט, יש פה שאלה. מה התעוררתם עכשיו, אחרי 12 שנה, מה התעוררתם שלא משלם לכם מיסים? ומה הטרחה הגדולה לבוא 2,000 קילומטר, זה לא כמו שולחים היום מטוס, טיל, זה לבוא עם סוסים ולהביא את כל הצבא כדי להילחם פה כנגד בעצם חמישה, זה כמו ערים קטנות הם היו, כל החמישה מלכים. הם היו מלכים מאוד קטנים, מלכים. אז לכאורה זה פליאה. אומר רבנו ארי, כותב בספר הליקוטים, זה פירוש על סדר החומש, הוא אומר, בוודאי שהסיבה הייתה אחרת לגמרי. הסיבה שלהם הייתה אחרת לגמרי. הוא אומר שהסיבה הייתה אברהם אבינו.
קודם לכן, זמן קצר לפני זה, אברהם אבינו הגיע לארץ. הוא אומר, ברגע שאברהם אבינו הגיע לארץ ישראל, הוא שינה את כל המציאות בעולם ובכדור הארץ. קצת צריך להסביר את מה הוא פעל בזה. זה כתוב בזוהר הקדוש שהחיות, השפע, האור, הכל יורד לעולם בדרך מסוימת. איך הוא יורד? מעל ארץ ישראל יש אוהל, כמובן שזה רוחני, אוהל שמקיף את כל ארץ ישראל. במרכז האוהל יש פתח, הפתח נקרא הנגרון, ככה לשון הזוהר. אני אגיד לכם, הפתח, אני כמעט בטוח נקרא הנגרון, אני רק לא זוכר אם הוא נקרא, אולי אני טועה באחד האותיות, אבל כזכור לי שזה נקרא הנגרון. על כל פנים, כל המציאות, כל החיות של כדור הארץ יורד דרך הפתח הזה, והפתח הזה נמצא מעל ירושלים, ומפה הוא מתפשט, פה הוא מתפשט לכל ארץ ישראל. בסוף האוהל הרוחני הזה יש 70 פתחים, יש 70 פתחים, ומחוץ ל-70 הפתחים עומדים שרי האומות, והם מקבלים, כל שר של אומה מקבל את השפע דרך הפתח הזה ונותן את זה לאומה שלו. לפי, יש שם דין ודברים למעלה, הם מתווכחים על זה, טוענים טענות, כל שר טוען את הטענות כדי להביא כמה שיותר שפע לאומה שלו. אבל הם מקבלים רק את מה שמגיע לחלונות. עכשיו, כמה מגיע לחלונות? הרי לכאורה אנחנו רואים שהרבה פעמים במשך ההיסטוריה, גם היום, הגויים מקבלים שפע, לפחות טבעי, הרבה הרבה יותר מאיתנו. הם הרבה יותר עשירים, הם הרבה יותר חזקים בצבא שלהם וכן הלאה. היו תקופות, למשל תקופת רומי, היא שלטה על כל העולם. רומי שלטה על כל העולם. ארץ ישראל הייתה כמעט נחרבת. אחר כך תקופת הביזנטית, הטורקים וכן הלאה. אז לכאורה, מה משפיע פה אם ילך אליהם שפע גדול או שפע מצומצם? מה הקובע? התהליך הוא כך. השפע תמיד יורד מעל ירושלים, מתפשט בארץ ישראל ומתפשט ומשם דרך הפתחים או החלונות לשרים. אבל מה בעצם קובע כמה כל אחד ייקח? אומר רבנו, הזוהר אומר את זה ורבנו מסביר את זה פה, אומר שבוודאי אנחנו בארץ ישראל קובעים את הכל. ככל שאנחנו יותר מתחזקים בתשובה, במצוות, בלימוד התורה, בתפילות, בהתבודדות, אנחנו פשוט מבסטים את כל השפע שישאר פה בארץ. זה בעצם מי שקובע את הכל, זה אנחנו, פה בהתנהגות בארץ. אומר רבנו אריה הקדוש, כאשר אברהם אבינו הגיע לארץ ישראל, אז כמובן, אברהם אבינו, קודם כל דבר הראשון שכתוב, הלוך ונסוע הנגבה, הוא הלך לאורך כל ארץ ישראל. עכשיו אנחנו מבינים שהוא לא הלך לאורך ארץ ישראל בשביל לעשות טיול שנתי, אלא כל פסיעה ופסיעה הוא עשה ייחודים וכוונות נוראים, אברהם אבינו, והמשיך קדושה לארץ ישראל. אמר רבנו אריה הקדוש דבר נורא, הוא אומר שמיד שהוא הגיע לארץ ישראל, התחילה קורבנות, תפילות, עבודה של ארץ ישראל, אברהם אבינו היה כמובן במדרגה כל כך גדולה שמיד שינה את כל הסדר של ההשפעות. ההשפעות התחילו להעיר בתוך הארץ, התחילו להצטמצם לשרים שיוצאים. אמר רבנו ארי, הסיבה האמיתית שארבעת המלאכים הגיעו לפה, זה היה לבטל את העבודה של אברהם אבינו בארץ, כי הם הרגישו, תודה רבה, הם הרגישו את הצמצום של השפע שמגיע אליהם. הם לא באו בגלל החמישה מלאכים, הם באו בשביל אברהם, הם באו בשביל אברהם אבינו. לכן שהם שבו את לוט, לכאורה, למה הם התחילו לחזור שהם שבו את לוט? הם ידעו שאברהם ירדוף אחריו. הם אמרו, מבחינתנו, זה או שאנחנו מוצאים את אברהם מהארץ, או שאנחנו הורגים אותו. פה לא משאירים אותו. הוא מצמצם לנו את כל השפע. בשעה שקורה מציאות שהשפע הרוחני מתחיל לחזור לארץ ישראל, זה נקרא השכינה מתחילה לשלוט בארץ ישראל, אז רואים את זה בכמה ביטויים. קודם כל, מה שאנחנו רואים בארץ ישראל, עם ישראל מתעורר בתשובה גדולה מאוד. זה הסימן הראשון.
אנחנו לא חוזרים בתשובה מחלל פנוי. יש סיבות שברוך השם, רק ילך ויתחזק ויתעצם, זה הכל באמת תלוי בזה. אבל אנחנו רואים שזה קורה. העם ישראל מתעורר בתשובה, זה רואים, לא משנה באיזה דרגה, יותר קרוב, יותר רחוק. עצם העובדה שהיום יהודי משום מקום, פתאום איזה, סיפרו לי על כמה, לאחרונה סיפרו לי על כמה אנשים שהיו גם מפורסמים ורחוקים מאוד, ופתאום ממש כמו השתילו להם שביב. אולי זה גם כל העניין של בינה מלכותית, זה הכל ברוחניות, יש בינה מלכותית, זה הכל זה יורד, זה יורד לתוך האדם, ובאור השם זה רואים התעוררות של תשובה. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו לא רואים את זה, אבל השפע מהאומות נחסר. עכשיו זה נחסר משפע מהאומות. אומר רבנו אריה הקדוש, בשעה שהשפע מהאומות נחסר, אתם יודעים, יהודי, ובאתי מוקרב לרבנו, עובר יום, ימים של צמצומים, אז מה, אז כבר יש שיחות חברים, ויש התחזקויות, והיינו באומן, ושמענו לא ליפול, אבל צריך לדעת, גוי לא יודע את כל הדברים האלה. הוא לא יודע. ברגע שהוא מרגיש שהשפע הרוחני נחסר ממנו, איך הוא מגיב לזה? מה התגובה שלו לזה? הוא מתחיל להשתולל. האומות מתחילות להשתולל. זה ארבעת מלאכים שבאו לארץ כדי לבטל את כל המהלך הזה. עכשיו, כל מה שקורה היום בעולם זה הכל בשביל הנקודה הזאת. אז לכן, מה שהגויים משתוללים, הם לא יודעים מה לעשות. איך מבטלים את התהליך הזה? הם מפחדים שהם יישארו בלי כלום. באמת הם לא יודעים שאומנם אנחנו נקבע להם משמיים, זה על ידינו יקבע כמה הם יקבלו וכמה הם לא יקבלו, אבל מה שהם יקבלו כשיהיה גאולה זה פי אין סוף ממה שיש עכשיו. הם לא יודעים את זה. כתוב בזה, ראיתי לשון באחד הראשונים, הריטב"א אומר שיבוא משיח, יבואו הגויים ויגידו ליהודים, למה עיכבתם את הגאולה עד עכשיו? אתם אשמים בכל. הם ישיבו אותנו בדבר הזה. אז זה מצד הגויים. מצידנו זה גם עושה מהפכה גדולה בתוך נשמות ישראל, ואז גם כל נשמות ישראל מבולבלים. פתאום זה מחאה כנגד הרפורמה המשפחתית. בפשטות, דיברתי די הרבה אנשים, כמעט אף אחד לא יודע בכלל מה מדובר. סיפרו לי שהולכים ושאלים מפגינים, על מה אתה מפגין? אומר, אני מפגין, רוצים לקחת לי את הדמוקרטיה, רוצים לפגוע בערכים. איזה ערכים? מי רוצה לפגוע? הם לא יודעים, רק הם יודעים שרוצים לפגוע. עכשיו, צריך להבין מה עובר עליהם. הם מרגישים שלוקחים להם את הקרקע מתחת לרגליים, הם נבלים ומפחדים. ופה, לכן הניסיון הזה שיורד ומתעורר בעולם, שכביכול יש איזה מהלך גם בכלל וגם בפרט, כאילו אין תקווה, יש חורבן, צריך לדעת, לא, יש אך ורק הכנה עכשיו לאור עצום ונורא שצריך לרדת לעולם. במציאות חדשה לגמרי שצריכה לרדת לעולם, וכמו שלמדנו שהמדרש והגמרא אומרים, בחינה מאוד גבוהה מתעוררת דווקא בתשעה באב, בדבר הזה, ואז אנחנו צריכים לדעת, אחד האויבים הכי גדולים שלנו, כמו שהרמח"ל אומר, למה רגשו גויים? ולאומים יהגו ריק, הוא כותב למה רגשו גויים, ואומר על הפסוק הזה, וידעת שעיקר אחיזת היצר הרע זה בשערה הרגשית, בעולם הרגש של האדם. ואז הוספנו הגעה על זה, המשך הפסוק, ולאומים יהגו ריק. אז זה מרמז שברגע שהאדם נמצא בתוך השערה הרגשית, הלאומים מכניסים בו מחשבות של שטויות והבלים. זה גם הלאומים יגורי. כל הדיבורים עכשיו זה דיבורים של שטות. רק איפה מבררים את זה? עכשיו מבררים את זה רק בצעקה לקדוש ברוך הוא. איך לצעוק לקדוש ברוך הוא? הרבה דרכים למקום. יש התבודדות, תהילים, תיקון הכללי, ליקוטי תפילות, בכותל, קברות צדיקים, בשדה, לא משנה. אדם בחדר. רק צריך לדעת שהחבל שלנו כרגע להתחבר עם נקודת האמת זה הצעקה לצעוק לקדוש ברוך הוא. זה המהלך, מה שאמרנו עכשיו זה של המהר"ל,
ושל הבני שכר להסביר את המדרש. רבי צדוק הכהן מלובלין יש לו מהלך קצת שונה להסביר את המהלך, את הנקודה הזאת, שהשאלה היא למה משיח נולד בתשעה באב. לא. אז הוא אומר שכתוב בגמרא במסכת תענית, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. זה הלשון של הגמרא במסכת תענית. אז רבי צדוק מקשה כמה קושיות על הלשון הזאת. הוא אומר, הרי לעתיד לבוא יש לנו הבטחה ולא ידח ממנו נידח. אם זה מדובר על העתיד לבוא, אז יש לנו הבטחה, לא ידח ממנו נידח, וכל נשמות ישראל יזכו לשמוח בבניינה של ירושלים. אז לא רק המתאבל על ירושלים, גם מי שלא מתאבל לירושלים בסופו של דבר ישמח. זה דבר אחד. דבר שני, אומר שהלשון של חז"ל זה כל המתאבל, זה לשון הווה. מתי הוא, לפי הלשון, זוכה לראות בבניינה של ירושלים, זה זוכה לשון הווה. זאת אומרת, מי שמתאבל בהווה זוכה לראות בבניין ירושלים ובשמחתה בהווה. זה מדייק את זה. אז אומר, אז איך זה מסתדר? אז הוא אומר יסוד נפלא מאוד. הוא מסביר את זה גם על המהלך הזה, שבשעה של אחר בית המקדש נולד משיח. הוא אומר שכל מי שיש לו נקודה של התבוננות אמיתית, תשובה, רצון להתקרב לקדוש ברוך הוא, אז אומר רבי צדוק, באותו רגע שאדם מגיע לנקודת אמת, באותו רגע הקדוש ברוך הוא מנחם אותו, זוכה לראות בשמחתה בבניין של ירושלים, לא לעתיד לבוא, בלב, באותו רגע אדם ירגיש שהכל לטובה, שהכל זה מהלך. זאת אומרת שהתבוננות אמיתית במציאות שלנו, אם זה בכלל, אם זה בפרט, בהכרח באותו רגע שאנחנו מתבוננים באמת ורואים צרות, רואים איסורים, באותו רגע כבר נמשכת נחמה בתוך הלב של האדם בבחינה הזאת. אז יש, כתוב בגמרא בסוף מסכת מכות, כתוב שמה שארבעה חכמים, רבי טרפון, רבי אלעזר בן עזריה, רבן שמעון בן גמליאל ורבי עקיבא, עלו והגיעו להר הבית, ראו את הכל נחרב. זה היה אחרי החורבן, סמוך אחרי החורבן, ראו את הכל החורבן. השלושה, חוץ מרבי עקיבא, קראו את הבגדים ופרצו בבכי. וראו מה עשה רבי עקיבא. רבי עקיבא היה מצחק, כתוב בגמרא היה מצחק, אבל יש הגעה בצד שכתוב רבי עקיבא היה משחק, לא מצחק אלא היה משחק. זאת אומרת, יש לשון צחוק ויש לשון שחוק, אז ימלא שחוק פינו. אז צריך, אז כתוב בהגעה בצד, צריך לגרוס בגמרא ורבי עקיבא היה משחק. שאלו אותו רבי עקיבא, אתה רואה את בית המקדש נחרב? והוא היה, צריך לדעת שהוא גם ראה את בית המקדש בנוי, רבי עקיבא. רבי עקיבא היה בן 68 כשנחרב הבית, כי הוא 52 שנה אחרי החורבן הוא הוציא אותו להורג. זאת אומרת שרבי עקיבא חי 68 שנה בבית המקדש ו-52 שנה בחורבן. הוא עבר את כל המאורעות הנוראים של עם ישראל בתקופה הזאת. אז שאלו אותו, רבי עקיבא, מה זה הצחוק הזה? מה זה השחוק הזה? אז הוא אמר להם, ולמה אתם בוכים? אמרו לו, אתה שואל אותנו, למה אנחנו בוכים? המקום שכתוב, הזר הקרב מות יומת, שואלים ילכו בו, הם ראו שואלים יוצאים מקודש הקודשים, מקודש הקודשים. אז לא נבכה על זה? הוא אמר להם, ומשום כך אני משחק. אמרו לו, תסביר לנו את דבריך. אמר, כתוב, יש נבואה, שואלים ילכו בו, ציון כשדה תחרש, ואחר כך כתוב, ושואלים ילכו בו. ולאחר מכן יש נבואה שאומרת, עוד ישבו זקנים וזקנות בחוצות ירושלים. זה נבואה אחר כך. אז אמר להם רבי עקיבא, עד שלא ראיתי את הנבואה של ציון כשדה תחרש ושואלים ילכו בו, לא ציפיתי לנבואה של זקנים ישבו, עוד ישבו זקנים וזקנות בחוצות ירושלים. אחרי שראיתי את הנבואה הראשונה, אז מה עכשיו יש לי לצפות? לנבואה השנייה, אז מזה אני שמח. שעכשיו אני מחכה כבר לנבואה של הנחמה. זה מה שכתוב. לכאורה, ואמרו לו בלשון הזאת, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו.
השם ינחמנו במהרה. ככה מסתיימת מסכת מכות. תמיד צריך לזכור שמסכת מכות מסתיימת השם ינחמנו. על כל המכות שבעולם צריך לזכור תמיד עוד מעט תהיה נחמה. אנחנו הוספנו מהגה, אולי זה קצת קונספירציה דמיונית, אבל זה מעניין שסוף מסכת מכות יש את השם של רבנו נחמנו, יש שם את נחמן. אז אולי לרמוז לו את הנקודה הזאת שמשם באה הנחמה. אבל יש פה שאלה גדולה. הרי רבי טרפון, רבי אלעזר בן עזריה, רבן שמעון בן גמליאל, הרי את כל התורה הם ידעו ישר והפוך. מה חידש להם רבי עקיבא? רבי עקיבא חידש להם את הנבואות האלה? הם לא ידעו את הנבואות האלה? ואחרי שהוא אמר להם, הם אמרו לו, עקיבא נחמתנו. הרי משהו לימד אתכם עכשיו, אתם גם ידעתם. זה תנאים, הם תנאים יודעים את כל התורה. הם ודאי שהם ידעו את זה. מה הנחמה הזאת שהם אמרו לרבי עקיבא, נחמתנו? הרי יש פה יסוד מאוד גדול. יש שתי בחינות בידיעת התורה. יש בחינה לדעת את התורה, ויש בחינה להרגיש את התורה. רבנו אומר בתורה י"ז, אהבה ויראה אי אפשר לקבל אלא לידי הצדיק שבדור. מה הכוונה? בסידורים, זה סידור נוסח ספרד. זה לא ספרי, זה סידורים לא מקובלים. צריך רק להתפלל בסידור ספרדי. או יש כוונות בספרד, מי שצריך להתפלל בנה. אמרנו את זה בבדיחותה. אבל בסידורים ספרדיים, ברוב הסידורים הספרדיים כתוב, בתפילת עמידה, עכשיו אתה עומד בעולם האצילות. אתם יודעים מה זה עולם האצילות? עולם האצילות זה, אתה מדבר ישירות נוכח פני השם. אתה עומד ומדבר עם הקדוש ברוך הוא בישירות. קשה ללמוד את זה? לא קשה. מן סתם אפילו כולם יודעים את זה. זה כתוב, קריאת שמע בעולם הבריאה, אבל קמים בתהילות לאל עליון, אנחנו קמים כי אנחנו עולים עכשיו לעולם האצילות, אז מתכוננים לעלייה הזאת. אומרים, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, אנחנו באצילות. אצילות זאת אומרת, זה הקרבה הכי גדולה לקדוש ברוך הוא. אז בפשטות יודעים את היסוד הזה. איך יכול להיות שאחרי 3.5 שניות שאנחנו הגענו לעולם האצילות, מדברים עם הקדוש ברוך הוא, ואני מדבר על המקרים הטובים, לא על זה, יש מקרים יותר גרועים. במקרים הטובים, האדם, פתאום, הוא גם לא צריך להפסיק את התפילה. תוך כדי תפילה, הוא מסדר את כל הבעיות שיש לו בבנק. פתאום כל הרשימה של ההוצאות, הכנסות, החובות, הכל הוא זוכר, ושימו לב גם איזה זיכרון חזק יש בזה. אולי זה קשור לעולם האצילות, הזיכרון הזה. שפתאום את הכל זוכרים. מעניין, בברכה השנייה בדרך כלל מזכרים מישהו שמקפידים עליו, והרבה פעמים בתוך התפילה, אדם רב עם מישהו, זה לא רגע, הוא חושב מה אני הולך לעשות לו, והכל תוך כדי תפילת 18. עכשיו, איך אפשר להסביר את זה? בוא נחשוב, אדם נניח היה צריך לדבר עם איזה שר או מלך או ראש ממשלה מאוד מאוד חשוב, ויש לו גם עניין חשוב מאוד לדבר איתו, היה עומד ומדבר איתו, כן? היה הצליח לעבור את כל הזה, הגיע לדבר איתו. באותו רגע שהוא היה מדבר איתו, היה חושב על זה, היה חושב עכשיו על חשבונות בבנק, הוא היה חושב על מישהו שהוא כועס עליו, הכל מתבטל באותו רגע. אז איך זה יכול להיות? אנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, והמחשבות שלנו בכלל מרחפות בגלקסיות. עכשיו, הולכים לטייל בכל החלל. איך יכול להיות שקורה כזה דבר? הדבר הזה. זה נקרא ידיעה. ידיעה והרגשה. מה זאת אומרת? אנחנו יודעים שעכשיו עלינו לעולם האצילות שנקרא נוכח פני השם. זה אנחנו יודעים. בשכל זה לא בעיה. לא, ברוך השם גם שיודעים, זה גם דבר גדול. אבל אנחנו יכולים, קל לדעת את זה. להרגיש שאנחנו בעולם האצילות, כמה קשה הדבר הזה. להרגיש את זה. זה לדעת את היסוד הזה, רבע שעה אפשר ללמוד את זה עם קצת כוונות של הרש"ש ושל רבנו ארי, לדעת הכוונות, רבע שעה, לא צריך יותר. להרגיש שאנחנו מתפללים, שאנחנו עומדים בעולם האצילות, זה עבודה של בין 60-70 שנה. כל כך קשה להשיב ללב בעצם את התורה. כמה קשה לנו. כל החורבן זה בעצם לא אי ידיעה, אלא אי הרגשה. זה בפשטות.
בואו, כל אחד מאיתנו, לא להגיד את זה בכל רם, אבל כל אחד שיחשוב לעצמו. ממה הוא היה יותר שמח עכשיו? מללמוד כל יום, מבטיחים לו, כל יום ללמוד דף גמרא, הוא יבין אותו טוב, או שעכשיו הוא מקבל 10 מיליון דולר בזה, בכסף שיצא עכשיו מהדפוס, הכל כשר, הכל חוקי, אין בזה שום בעיה, מס הכנסה לא רוצים ממנו שום דבר, הכל זה מיועד לו. וחשוב להדגיש שהכסף הזה יצא מהדפוס ישירות אליו. למה? מה זה החשיבות? אף יד עוד לא השתמשה בו, לכן יש בו גוונים עילאים בכסף הזה. עכשיו, בפשטות, מה אדם ישמח יותר? שיגידו לו, עכשיו אתה לומד כל יום, במשך שנה, כל יום דף גמרא, או אתה מקבל עכשיו 10 מיליון דולר? יש 13 סיבות למה לשמח יותר ב-10 מיליון דולר. למה? קודם כל... זיכוי הרבים, מפעל של ש"ס, אני אחזיק כוללים, אני אזכה את הרבים. יש 13 סיבות לשמח יותר. אבל מה הסיבה האמיתית? אנחנו לא מרגישים את השם. הסיבה האמיתית שאנחנו לא מרגישים באמת מה זה ללמוד דף גמרא. אין לנו הרגש כלפי זה. להגיד מעלות ודברים גדולים בכל מצווה, אנחנו יכולים ללמוד ולהגיד את זה. להרגיש את זה, כמה זה קשה. לכן, אומר רבנו בתורה י"ז, בליקוטי מוהר"ן, אהבה ויראה אי אפשר לקבל אלא על ידי הצדיק שבדור. הכוונה, רבנו מתכוון לצדיק האמת. קצת נסביר את הנקודה הזאת. תלמיד חכם גדול וצדיק אמיתי, לא צדיק האמת, אבל צדיק אמיתי, יכול ללמד אותנו גמרא, הלכות, חסידות, קבלה, את כל חלקי התורה יכולים ללמוד. אבל להאיר בתוך הלב את התורה, זה רק צדיק האמת יכול. זה בחינה אחרת לגמרי להאיר את זה בתוך הלב שלנו. צריך לדעת, זה כמו עולם בפני עצמו ללמוד את התורה, וזה עולם בפני עצמו להרגיש את התורה. זה מהלך אחר לגמרי להאיר את התורה. מה התכלית של הכל? אבל ודאי שהתכלית של הכל זה להרגיש את התורה. נכון שצריך ללמוד לקיים את המצוות כפשוטו. לא, חס ושלום זה לא מבוטל, זה דבר גדול מאוד, זה דבר חשוב מאוד. רק זה לא היעד, זה לא השלמות. השלמות שאנחנו תמיד צריכים לשאוף אליה, זה להאיר את התורה בתוך הלב שלנו. ובפרט, עם ישראל. יהודי יותר מכל הבריאה. מה הסיבה? הגמרא אומרת, ישראל עזים שבאומות. ואם לא היינו מקבלים את התורה, מה היינו עושים? פשטות. מה? כל 70 שנה היינו מחריבים, ביומיים היינו מחריבים את כדור הארץ, אחר כך 70 שנה בונים אותו, אבל לא היינו יכולים לסבול יותר את העולם, היינו מחריבים אותו, ועוד פעם, על הסדר של הקדוש ברוך הוא, בורא עולם וטוב מחריביו. אנחנו היינו מחריבי אלמה, זה הכי מסוכנים בעולם, זה עם ישראל, למה? בגלל העוצמות הפנימיות שיש לנו. מה בעצם ממתן את האדם היהודי? אך ורק אהבה ויראה. זאת אומרת שהאור של התורה מגיע לנו לתוך הלב, זה הדבר היחידי שעם ישראל והאדם היהודי יכול לחיות בשלום פה בעולם הזה. אם לא, וגם רואים, ברגע שעם ישראל עזבו את התורה, התחילו כל המהפכות. כל המהפכות התחילו, כל היסודות של המהפכות התחילו ברגע שעם ישראל עזב את התורה. כי עם ישראל לא יכול לסבול את העולם אם הוא לא קרוב לקדוש ברוך הוא, ואם הוא לא קרוב לקדוש ברוך הוא, מה הוא עושה? הופך את העולם. מחריב את העולם. וזה אי אפשר אלא על ידי הצדיק שבדור, שיעיר לנו את התורה. זה מה שאמרו לו עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו, הם אמרו לו, לא חידשת לנו ידיעה חדשה. בזה שאתה צחקת, או יותר נכון, שחקת, בזה שאתה שחקת, הערת לנו בלב את הנקודה של הנחמה. כי הצדיק מנחם אותנו, כמו שהיום הוא בצולו, אמרו לו, עקיבא ניחמתנו, השם ינחמנו במהרה. הנקודה של הצדיק זה להאיר בתוכנו את ברגע שבלב. יש גמרא במסכת נדרים, שהגמרא שם אומרת, על מה חרב בית המקדש. שאלו את החכמים ולא ידעו להשיב. שאלו את הנביאים ולא ידעו להשיב. ויש גורסים, שאלו גם את המלאכים ולא ידעו להשיב. אז לא ידעו על מה חרב בית המקדש. השאלה הייתה על בית המקדש הראשון.
למה היה חורבן. עד שבא הקדוש ברוך הוא, ראה שאף אחד לא יודע להשיב, אמר להם, כי לא ברכו בתורה תחילה. בגלל שלא אמרו ברכות התורה, נחרב הבית. עכשיו, המהלך הזה של הגמרא, יש פה כמה שאלות מאוד קשות על הדבר הזה. הרי חז"ל, זה בנדרים, במסכת יומא, הגמרא אומרת, בית המקדש הראשון נחרב, היה ידוע על מה הוא נחרב. גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. זה לא היה סוד. מה, איך זה חכמים נביאים ומלאכים לא ידעו להשיב על השאלה הזאת? וגם, זה שאלה אחת. שאלה שנייה גם, רואים שהקדוש ברוך הוא גם לא אמר, לא ציין את העבירות, את העבירות האלה בכלל. מה הוא אמר, מה הוא אמר להם? על מה חרב הבית? שלא ברכו בתורה תחילה. לכאורה, כמו ששואלים הראשונים, הר"ן ועוד, שואלים שאלה. וכי אדם לא בגלל שעם ישראל אולי יקל ראש בברכות התורה, אז זה נחרב בית המקדש? מה זה, זה סיבה לחורבן בית המקדש? שכזה עונש גדול? יש לשון שאחד מגדולי הפוסקים, הבח, על הטור, בסימן ממזיין, אומר, וקשה טובה, ככה אומר, וקשה מאוד, וכי אדם לא אומר, לא אומר ברכות התורה, אז זה נחרב הבית? אז הבח שם אומר, אני לא זוכר אם הזכרנו את זה השנה, את הבח הזה, הזכרנו את זה השנה? השנה לא הזכרנו, נגיד את זה. הבח אומר, שם היסוד, שמעתי לפני הרבה שנים מהאדמור מפוריסוב, אמר לי, זה בח לא ארוך, הוא קצר, זה בסימן ממזיין על הטור, הלכות ברכות התורה. אז אמר לי אדמור מפוריסוב, שתלמידי הבעל שם טוב היו נוהגים להגיד את הבח הזה לפחות פעם בשבוע. לקרוא אותו פעם בשבוע, מצד גודל החשיבות שלו. אז הבח אומר, שהכוונה לא ברכו בתורה תחילה, זה לא הכוונה לא אמרו ברכות התורה. אלא הלשון ברכו זה להבריח. מה זה להבריח עם כף סופית? לא להבריח את הגבול. להבריח, מה זה להבריח? זה להמשיך דבר ממקום למקום. למעשה, הברכה זה המשכה. כמו שכתוב באילן. יש כזה דבר שנקרא באילן, להבריח אילן. מה זה? לוקחים ענף, מכניסים אותו לתוך האדמה ומוצאים את הקצה שלו במקום אחר. זה להמשיך אותו למקום אחר. אז הוא אומר, לא ברכו בתורה תחילה, הכוונה, לא המשיכו את השפע ללימוד התורה ולקיום המצוות מתחילה. מה זה תחילה? מהאור של הקדוש ברוך הוא. לא כיוונו במעשיהם להשרות את השכינה בליבם, כי זה עיקר תכלית בריאת העולם. להמשיך את אור התורה, אור השכינה, לתוך הלב שלהם, הלשון של הבח, כי הם המקדש השם. כי כל יהודי הוא בית מקדש. לכן כתוב גם, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, לא בתוכו, בתוכם. אבל, אז הוא אומר, ברגע שלא כיוונו עם ישראל על הדבר הזה, אף על פי שלמדו הלכות חושן משפט כדי לדעת איך לעשות מסע ומתן. זאת אומרת, למה למדו חושן משפט? כדי לדעת, לעשות מסחר בצורה ישרה על פי התורה. הוא אומר, ואף על פי כן גרמו לחורבן הבית ולסילוק השכינה. אז זה צריך להבין, אדם לומד חושן משפט, הלכות שבת, לדעת איך לשמור שבת, אז הוא גורם לסילוק השכינה? זה לא מובן, הדבר הזה. הבח אומר דבר נורא. הבח אומר דבר נורא. בוודאי שצריך ללמוד תורה לדעת איך לקיים אותה. בוודאי שכן. אבל אם אין את הכוונה הפנימית להמשיך את השכינה לתוך הלב שלנו, אומר, העיקר של התכלית ושל הכל חסר, השכינה מסתלקת מן העולם ויש חורבן בעם ישראל. אז הלשון הזאת, להמשיך את השכינה לתוכנו, מה הכוונה? הלכה למעשה, מה זאת אומרת להמשיך את השכינה? מה זה נקרא אור השכינה בתוכנו? מה זה אומר הלכה למעשה? אור השכינה בתוכנו, זה מה שרבנו אומר בתורה י' ז', אהבה ויראה להרגיש בלב. אנחנו לומדים תורה להרגיש אהבת השם ויראת השם. ומצוות, הכל צריך בעצם להביא לנקודת האהבה והיראה. זה נקודת בניין בית המקדש. ההבדל בין זמן שהיה בית מקדש לשנחרב בית המקדש, זה גאולה וגלות. גאולה זאת אומרת להרגיש את הקדוש ברוך הוא בתוך הלב.
זאת אומרת שאדם בא להתפלל תפילת 18 בבית המקדש, מנחה, נסע לירושלים, נכנס להתפלל מנחה ערבית, כבר חיבר אותם ביחד, גם יש, היה שם אחד הכהנים, מסר שם שיעור זה, בקיצור שולחן ערוך, ילקוט יוסף או משנה ברורה, בין מנחה לערבית, התפלל שם. מה בן אדם הרגיש באותו רגע שהוא התפלל שם? כל העולם בכלל התבטל לגמרי. הוא עלה למקום כל כך גבוה, שכח בכלל את מציאות העולם, נוחת, נחיתה רכה, עכשיו הוא קיבל כוח לעוד 4 חודשים לעבוד את הקדוש ברוך הוא. כי בית המקדש זה המקום שבו אדם היה מקבל את הרגש שבלב בעבודת השם. לאו דווקא הידיעה חדשה כמו ההרגשה, חידוש ההרגשה. בגוף האדם, ידוע שזה גוף האדם זה נרמז ונמשל לעולמות רוחניים. ויש את הראש זה המחשבה, ומהלב זה ההרגשה, והרגשת העולם הזה זה נקרא הרגלי. לכן הרגלי זה נקרא הרגשת העולם הזה ותאוות העולם הזה. כשאדם היה בא, עכשיו היה לו בעיה היום במסחר, היה לו בעיה של שלום בית, רב עם החבר, כל אחד בא עם הצמצומים שלו, הלך להתפלל למנחה של יום חול בבית המקדש. מה עשה לו הזה? התפילה הזאת, עלה מעל כל הצמצומים. פתאום הוא בכלל הרגיש שעכשיו הוא עלה לגן עדן לכמה זמן, חוזר לעולם הזה. הכל התבטל באופן כזה שנותן לו כוח להמשיך הלאה. זה לא, הוא לא נופל בדעתו. יכול יותר אם יש איזה משבר גדול, באים פעמיים בשבוע להתפלל מנחה. זה כבר הכל זה, כל הצמצומים בתוך האדם מתבטלים. זה נקרא עלייה לרגל. מעלים את הרגלין למקום מעל כל ההסתרות ומעל כל הצמצומים. עכשיו, כשזה יתבטל, מה נשאר לנו? אז עכשיו הגמרא אומרת שעכשיו שאין לנו את העלייה לרגל לבית המקדש, יש לנו את המחליף של זה, מקבל פני רבו ברגל. שימו לב, זו מעלה מאוד גדולה, לקבל פני רבו ברגל. מה זה לקבל פני רבו ברגל? שאדם רואה את הפנים של הצדיק האמת, או שהוא מתקשר עם הצדיק האמת, זה מאיר לו בתוך הרגלין שלו. ויש אפילו בחינה יותר גדולה בזה מאשר עלייה לרגל. מדוע? כי ההבדל הוא, זה עלייה לרגל היו עולים לבית המקדש ומתעלים למקום מאוד גבוה. תשימו לב, זה, לכן הלשון הוא עלייה לרגל, מעלים את הרגלין. מקבל פני רבו ברגל, הוא לא מעלה את הרגלין. הרגלין נשארים במקומם. פני רבו יכול להיר לו בתוך המקום שבו הוא נמצא. זה, שאל אותי זה מישהו את הנקודה הזאת, אמרת, אתה יכול להגיד לי קצת הלכה למעשה? אז הוא גר זה, היום כבר לא, אבל היה גר בתל אביב. אז אמרתי לו, תראה, יש שתי בחינות. יש בחינה שאתה, זה היה ככה, זה היה קורה באמת, נסעת מתל אביב, הגעת לירושלים, קיבלת התחזקות מאוד גדולה, ברוך השם, אתה חוזר לתל אביב, אתה חוזר עם כוחות, יש לך כוחות להתמודד במה שצריך להתמודד. זה נקרא עלייה לרגל. מה זה לקבל פני רבו ברגל? אתה נשאר בתל אביב והוא מאיר לך בתוך תל אביב. זה יותר גבוה. לקבל הארה בתוך תל אביב, זאת אומרת שיש בחינה שמתל אביב עולים לירושלים, ויש בחינה שירושלים יורדת לתל אביב. זה הייחוד של שבט דן עם שבט יהודה. הבחינה הזאת, פעם דן עולה ליהודה, פעם יהודה יורד לעיר לתוך הבחינה של דן. אז זה הנקודה של בית המקדש. לפני כמה שנים, מישהו פה מהאזור שאל אותי שאלה. אמר לי, אתה יכול להגיד לי איך אני אתכונן קצת לקראת תשעה באב? אז אמרתי לו, לא תראה. זה טוב, תוך כדי תשעה באב, לעשות איזו התבודדות. מתי שתמצא, בתוך הקינות, אחרי הקינות, לא משנה, בלילה, מתי שתמצא, תעשה התבודדות. אמר, על מה לשים דגש? אמרתי לו, תראה, תשב עם אשתך, ותעשו רשימה של כל הדברים שחסרים לכם. אז הוא, גם אני הכרתי, אז אני אומר, אני יודע שהיה חסר, הם היו צריכים דירה יותר גדולה, כי ברוך השם נולדו להם ילדים, הוא רצה גם להחליף את הרכב, היה קצת רכב ישן, הוא רצה להחליף את הרכב, פשוט היה חסר לו 2,000 שקל בחודש. אמרתי לו, תשב עם אשתך, תרשום את כל החסרונות שיש לך. אמר, זה הכנה לתשעה באב? אמרתי לו, כן, זה הכנה לתשעה באב.
הוא אמר לי, תראה, אני מתחיל לכתוב זה בגילה. אמרתי, לא, לא צריך, 15 נקודות. יש לנו 15 דברים שחסר לך. הוא אומר, טוב, אני אשב ואני אעשה את זה. עכשיו, מה אני עושה עם הרשימה הזאת? אמרתי לו, אתה לוקח את הרשימה הזאת איתך בכיס בתשעה באב. מתי שיהיה לך הזמן, ככה יישוב הדעת, לעשות קצת התבודדות, תשב על הרצפה, צריך לשבת על הרצפה, תגיד קינות, ואז תעשה קצת התבודדות, ותגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה להקריא לך את הרשימה של כל החסרונות שלי. הוא אמר לי, בתשעה באב, אתה אומר לי, אפילו בתוך הקינות? אמרתי לו, כן. בתשעה באב, אפילו בתוך קינות. אתה יכול לשלב את זה. בתוך הקינות שלך, להגיד לקדוש ברוך הוא את כל החסרונות שלך. חסר לי כל חודש 2,000 שקל. חסר לי עוד איזה חדר, היה שם ספק עם חדר אחד או שניים בדירה. חצר, הוא רצה חצר. לא היה לו חצר, הוא רצה חצר. המכונית, כבר היה איזה 7-8 שנים, הוא ממש יותר נוח לו מכונית יותר חדשה. הכל אמרתי לו, תכתוב את הכל. את הכל ותפרט את זה לפני הקדוש ברוך הוא. תגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יודע, אמרו לי לעשות התבודדות על כל החסרונות שלי בתשעה באב. חסר לי שתי חדרים, חסר לי 2,000 שקל, חסר לי רכב חדש, וכן הלאה וכן הלאה. להקריא את זה. מה בסדר? יקרה, אני גומר את כל הרשימה, מה אחר כך? אחרי שגמרת את כל הרשימה, תגיד לקדוש ברוך הוא ככה. זה האמת של מה שחסר לי. האמת לאמיתה שרק אתה חסר לי. זה הנקודה של בית המקדש. שזה להרגיש בלב אהבה והיראה, פתאום אנחנו נרגיש, אין לנו בעיה של שתי חדרים, אין לנו בעיה של 2,000 שקל, אין לנו שום בעיה. באמת, כל החסרונות שאנחנו מרגישים, כי אין את לא מרגישים בלב. ברגע שאדם לא מרגיש אהבה ויראה, אור השם בלב, הוא מצטמצם מכל דבר שקורה בעולם הזה. ברגע שאדם מרגיש את אור, את האור של, של השם בתוך הלב, אז שום דבר לא חסר לו. אז זה הנקודה, זה הבחינה של, של בתשעה באב, לבוא לנקודה של ההתבוננות הפנימית. ולהגיד לקדוש ברוך הוא, באמת, רק אתה חסר לי. זה לא העניין של בניין. זה הבניין, הבניין של בית המקדש, זה שזה כלי ודרך להאיר בכל נשמות ישראל. וזה הדיוק של הפסוק. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, לא בתוכו. בתוכם, בתוך כל יהודי. בתשעה באב מאוד מאוד מסוגל להגיד את הנקודה הזאת, לפעול את הנקודה הזאת, ושזה ילך איתנו גם כל השנה. זה לדעת, חודש אב, אני לא זוכר, שבוע שעבר דיברנו על הנקודה הזאת של חודש אב, לא זוכר, לא זוכר, מה? הייתי חידוש נפלא מאוד, הרב אמר חידוש נפלא מאוד על הנקודה הזאת. התורה מתחילה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. רבנו ארי כותב, יש לו, לרבנו ארי יש ספר שנקרא ליקוטי תורה, ומיד זה הפירוש הראשון שלו, אומר, למה התורה מתחילה בבית ולא באלף? כי יש תורה של בית ויש תורה של אלף. תורה של בית זה בראשית. זאת אומרת, כל התורה שיש לנו זה תורה של בית. זה מעולם הבריאה ולמטה, זה העולמות שלנו. יש, מה זה התורה של הלב? זה תורה של הצילות. זה תורה של הצילות. זה תורה של כל האור העליון הגנוז מאיתנו, זה נמצא בתורה של, זה נקרא בתורה של הלב. זה רבנו ארי מסביר. אז הרב אמר על זה דבר נפלא מאוד. הוא אמר, מה כל עבודתנו בעולם? להאיר תורה של הצילות בתוך התורה של הבריאה. אז התורה של הצילות, באיזה אותי מתחילה? א', והתורה של הבריאה, ב', ביחד עם עירה, אב. זה הסוד של חודש אב. אז הרב אמר שבכל חודש אב מאיר מאוד התורה הדלעילה, שזה בעצם התורה של האור הגנוז, מתירה בתוך הבריאה. בפשטות זה האור הגנוז מאיר בתוך הצמצומים שאנחנו נמצאים בהם. עכשיו, ודאי שעכשיו כל התהליכים זה לקראת זה. זה כל המאורעות זה להאיר את זה. וכמו שאמרנו שבוע שעבר, גם הרב דיבר על זה, שמתחילת החודש זה ספירת הכתר, וכל יום יורדת ספירה. תשעה באב זה יסוד הבא. יסוד הבא זה היום המסוגל ביותר להתגלות לכל הבחינות האלה. מדוע? כי הכל גנוז ביסוד. ואת כל הבחינות הרוחניות העליונות, זה כמו שהכל מגיע לאיזשהו, הרבה גנרטורים מתנגזים לאיזה גנרטור מרכזי שהוא מחלק את האור לכל העיר. זה נקרא יסוד. הגנרטור המרכזי זה נקרא יסוד. משם זה מתחלק, והיסוד
היסוד הבא, שזה תשעה באב, זה בעצם התגלות של כל הבחינות האלה. אז אני לדעת, באמת זה יום מאוד גבוה. בדרך אגב, כתוב במגילת איכה, כי הוא עליי מועד, היום במנחה, כלומר מחר, בחד באב במנחה, לא להגיד זה, לא להגיד תחנון. אסור להגיד תחנון. למה לא? למה לא אומרים תחנון? ערב יום טוב לא אומרים תחנון. זה כתוב בשולחן ערוך, שערב יום טוב לא אומרים תחנון. אז בעצם תשעה באב זה יום טוב. זה יום טוב. בבית המקדש הראשון נחרב בתשעה באב. גם הבית השני, גם הבית הראשון. בגלות בבל, בין הבית הראשון לבית השני, מה עשו בתשעה באב? שמו. היה תענית בתשעה באב, בזמן גלות בבל. כשחזרו לארץ ובנו את בית המקדש השני, מה עשו בתשעה באב? מה? היה יום טוב. תשעה באב היה יום טוב. ראיתי את הלשון הזה מפורשת. תשעה באב היה יום טוב. זאת אומרת, בעצם בשורש שלו, במהות שלו זה יום טוב, זה לא זה. רק אולי קצת קשה שצמים, אבל אם זה אומרים, צריך להסתכל על זה, בורא עולם, תודה, נתת לי יום אחד של מנוחה מלאכול. לא צריך להוריד כמה. כן, יש לכוון על זה, על הדיאטות, על הרפואות, על הכל. רק לא לזה. ואז, אחר הצהריים של תשעה באב, מתחיל להעיר אורו של משיח. יהיה רצון שנזכה לזה. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.